כבן 31 הגיע הרצל לפריז בגפו. משבר חיי נשואיו העיק עליו. אשתו ושלושת ילדיו נשארו בווינה. הוא נשלח לפריז ככתב של העיתון נוי אפראי פרסה. כרטיס העיתונאי שהוצא עבורו ישמש אותו ככרטיס כניסה לאולם ולמסדרונות בית הנבחרים הצרפתי. בחריצות, בכישרון כתיבה ובהתמדה ידווח לקוראיו בווינה הקיסרית מבית הנבחרים של הרפובליקה השלישית. לימים יוציא את כתבותיו בספר, ארמון בורבון, תמונות מחיי הפוליטיקה הצרפתית. ביומנו יכתוב, בפריז נגררתי בלי משים, לפחות בתורת משקיף, אל הפוליטיקה. התבוננתי אל הכוחות השולטים בעולם. אף נעצתי עיניי בחיזיון זה אשר שמו ההמון. כעבור כ-50 שנה, כשהנאצים יכבשו את פריז, יתלו על חזית אותו ארמון בורבון את שלטי התעמולה שלהם על ניצחונותיהם בכל החזיתות. באוקטובר 1894 ייאסר הסרן היהודי אלזסי אלפרד דרייפוס באשמת בגידה במולדתו הצרפתית. הוא יועמד בפני בית משפט צבאי. ביום 7 בנובמבר 1894 ידווח הרצל לעיתונו בווינה. עכשיו ברור לגמרי שסרן דרייפוס מכר סודות צבאיים לגרמניה. דרייפוס יורשה. ב-5 לינואר 1895 יוסרו דרגותיו, חרבו תישבר לכל קריאות ההמון, מוות ליהודים. עונש גלות לכל ימי חייו ליהשידים מיוטל עליו. המעמד נוגע לנפשו של הרצל, שיכתוב לעיתונו. לא ייתכן שיהודי, קצין המיועד לקריירה של כבוד, יבצע פשע חמור כזה. כעבור זמן, יחלו לבצפץ ביומניו רעיונות ראשונים בקשר לבעיית היהודים. נפשו, השבויה בשגיונות, מייצרת פתרונות תיאטרליים. הוא הוגד פתרון לבעיה היהודית בדרך של המרה המונית של הדת לנצרות. וכה כתב ביומנו. בעצם היום, בראשון בשבת, בשעה 12, תצא לפועל ההמרה, בתהלוכה חגיגית ובצלצול פעמונים בכנסיית סטפן, לא בבושת פנים, כפי שעשו יחידים עד כה, כי אם בגאון. רעיון אחר, לא פחות תיאטרלי ולא יותר מעשי, היה לקיים עימות דו-קרב עם אנטישמים וכך לפתור את הבעיה. רישומים חפוזים, דוחקים, של רעיונות מבולבלים לפתרון הבעיה היהודית, יופיעו ביומניו מאותה תקופה. כשהמתח והעייפות יתגברו, יבקש מזור לנפשו, ומזון להזיותיו בבית האופרה. שם נמכרות אשליות בשפע. גרם המדרגות הגדול, האורות המרצדים, איתורי הזהב, הפהר, ההדר, כל אלה יסנברו את דעתו. האורות יכבו, היחיד יבלה בתוך ההמון היושב בחושך. מתוך בור התזמורת יעלו ויבואו צלילי המסע האיטי, המתון והעצוב של הפתיחה. הוא מוקסם מן התמונות, נפעם ומאופנת מקולות מקהלת עולי הרגל. כשירד המסך
הזדרז הרצל לביתו לספר ליומנו את שעבר עליו, וכה יכתוב, החמישי ביוני 1895. בערב באופרה של טנויזר. גם לנו יהיו מקומות נהדרים כאלה בשביל הבאים לראות במחזה. הגברים בפרק, הגבירות בתלבושות הדורות ככל שאפשר, כי בדעתי להשתמש בלוקסוס של היהודים בכל דבר. ושוב הרהרתי בתופעת ההמונים. הנה הם יושבים פה שעות רבות בלחץ, בלי תנועה, בעינויי הגוף. ולשם מה? לשם דבר אחד אשר לא ילמד ולא ישקל, שהיר שאינו מבין אותו. קולות, מוזיקה, תמונות. אני אטפל גם במזמורי שיר נשגבים לחגיגות גדולות בעת הכניסה לארץ. כעבור חודש ימים יחזור לוינה. שם יפרסם בפברואר 1896 חוברת דקה, תוך שהוא מדגיש כי המחבר תיאודור הרצל הוא דוקטור למשפטים, בה יפרט עד לפרטי פרטים יגעים ומייגעים את תוכניתו לפתרון מודרני של השאלה היהודית, ובשפת המקור הגרמנית, שפת אמו של הרצל, דר יודנשטט ורסוך אין מודרן לוסונג דר יודן פרגה. הפתרון המודרני כלו בתוך מילה אחת, מילת קסם עבורו, דר יודנשטט, מדינת היהודים. בווינה יחל את פעילותו ומסעותיו בשם רעיון היודנשטט. תעבונה כשלוש שנים מאז מאסרו של דרייפוס, עד שאמיל זולה יצא במאמרו ז'קיז, אני מאשים. עד אז לא יחזור הרצל לטפל בנושא דרייפוס. גם באוטוביוגרפיה, שכתב לפי בקשת העיתון היהודי Jewish Chronicle, לא יזכיר הרצל את פרשת דרייפוס. אך יגלה לנו כי מה שיפעים אותו לכתוב את הספרון הזה, הייתה דווקא האזנתו, חזור והאזן, לטנהויזר, האופרה של וגנר. כך כתב ב-20 בינואר 1898. בחודשים האחרונים לשבתי בפריז, כתבתי את הספר מדינת היהודים. ולא אני חייב את הכבוד של הזמנתכם לרשום כמה נתונים ביוגרפיים על אישיותי מעוטת הערך. איני זוכר שכתבתי פעם משהו מתוך התרוממות רוח כמו זו שחשתי בעת כתיבת הספר הזה. היינה אומר ששמע משק כנפי נשר מעל ראשו בשעה שכתב שירים מסוימים. אני מאמין שהיה משק כלשהו גם מעל ראשי כשכתבתי את הספר הזה. עמלתי בו יום יום עד שהגעתי לאפיסת כוחות גמורה. הרפייתי היחידה בשעות הערב באה לי מהאזנה למוזיקה של ריכרד וגנר, ובייחוד טנהויזר. את האופרה הזאת הלכתי לשמוע כל אימת שבוצעה. רק באותם ערבים שבהם לא הייתה הצגה באופרה, הרגשתי ספקות באשר לנכונות רעיונותיי. עם החוברת הקטנה שניצתה במוחו, כפי שכתב והודה, מצללי טנהויזר של וגנר, חוברת שתשמש אותו כנקודת משען ארכימדית להוביל את אלה שהוקסמו מרעיונו, אלה שבעבורם היה זה זיק הברק המאיר את חשכת הלילה, להובילם לבית הקזינו העירוני של העיר בזל שעל הריין. עבורו היה זה הפלבורבון של העם היהודי.